עינות עלה, אני רואה את הסוכה מלאה, המקום שרואים כחלה עושה, אני רואה כחלה פורח כחלה, המקום שרואים כחיל, אני רואה מחלפים רכבות וקשרים, במקום שרואים מסוש וחוסר ביטחון, אני רואה כפות ועצמה בלתי רגילה, אבל יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך. התקשורת במדינת ישראל היא חופשית, והיא תישאר ככה חופשית, אם אתם פותחים את הערוצים ואת העיתונים, יש בהם בדרך כלל דברים שכותבים עליי, זה מצחיק אתכם, בטח זה לא מצחיק אותי, אבל אלה החיים בדמוקרטיה, הייתי רוצה שתהיה עוד תחרות, כן. אבל יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך. אני אגיד לכם מה אני רואה פה בתקשורת, היא לא מספיק מגוונת, במקום שהם רואים מדינה קורסת, מתפוררת, אני רואה את ישראל עולה ככוח עולמי, עוד כיוון, עוד פלורליזם, הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה ההפך מזה, עוד כיוון, עוד פלורליזם, הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה ההפך מזה, עוד כיוון, עוד פלורליזם, הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה ההפך מזה, עוד כיוון, עוד פלורליזם, זה הדבר האחרון שאנחנו רוצים. יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך. יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך, יש פה תעשייה של דכדוך.